ונעמת היא חלק מארגון הכנס הזה, אגף הספורט בנעמת. פרופסור גורי, המשנה לעניינים אקדמיים, נמצא איתנו פה גם מנכ״ל הפועל יורם אורנשטיין, שיברך בהמשך גם, תודה שהגעת. וכמובן אחרונה חביבה, זה שותפתי ליוזמה ולאג'נדה למען נשים, לילך חייבי מנחם, יושבת ראש אגודת הסטודנטיות והסטודנטים באוניברסיטה הפתוחה, וכמובן בעלי אכסניה, האוניברסיטה הפתוחה, שנתנו לנו גיבוי מלא ומארחים אותנו פה ברוחב לב, וכל מה שאתם רואים פה כמובן זה תודות להם. לילך, אני רוצה רק מילה עליה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל כשהיא נכנסה לפני שנתיים לתפקידה, היא שינתה את הכותרת של אגודת הסטודנטים לאגודת הסטודנטיות והסטודנטים. בניגוד לחברות כנסת שמדברות רק בלשון נקבה, היא השאירה את שניהם. אז שפו גם על היוזמה הזאת. אני מתרגשת לפתוח את הכנס הזה שאני ולילך עומלות עליו כבר חודשים רבים. היו לנו הרבה גפשושיות בדרך. אם אתם חושבים שזה היה פשוט, זה לא היה פשוט גם למצוא ספורטאיות או מדליסטיות אולימפיות. חיפשנו, כמובן שירדן עלתה ראשונה, אבל זה לא היה פשוט גם למצוא. מה זה אומר? שחסרות לנו עוד כמה. כן, ירדן? אני מקווה שעכשיו שירדן פתחה בית ספר לג'ודו, היא תעבוד על זה שיהיו הרבה יותר נשים, הרבה יותר ילדות שתכשיר לנו את הדור הבא של הספורט. אנחנו החלטנו, כשישבנו וחשבנו מה נעשה ביחד, אני ולילך לקראת יום האישה הבינלאומי, וכמובן שבאופן טבעי אני התחברתי לנושא הספורט, זה גם האגף שאני מובילה בנעמת, אני גם בת לאבא שופט כדורעף לשעבר, בוגר וינגייט, ככה שבבית חיינו מאוד את עניין הספורט, התחבר לי הכי טבעי בעולם באמת לציין את היום הזה בנוגע לספורט, ולחפש את המנהיגות דווקא בתחום הזה. מה שהופתעתי ומה שלמדתי תוך כדי הכנה של הכנס הזה, זה שעדיין הקדמה לא כל כך הגיעה לתחום הזה. הסתכלתי על הנתונים הסטטיסטיים והופתעתי מאוד. רק 21% נשים מתמודדות בספורט תחרותי, כן? 79% זה עדיין גברים, כן? מתחת ל-15%, אני חושבת שחלק ממשתתפות הפאנל פה, ורד בוסקילה ותת-אלוף סוזי יוגב, יושבות היום בוועד האולימפי. אבל באופן כללי יש למטה מ-15% נשים שמייצגות אותנו בוועדים האולימפיים, בהנהלות ובאיגודי הספורט, שגם זה אומר משהו. אז ביום כזה אני חושבת שאנחנו באנו כדי לשנות, באנו כדי לעשות, באנו כדי לצאת מפה בקריאה שיש עדיין מה לעשות בתחום הזה, יש עדיין לאן להתקדם. ואתמול כשצפיתי בחדשות גם שמעתי את ההכרזה של שר החינוך על הזוכים, אלה שעתידים לזכות ביום עצמאות הקרוב בפרס ישראל, כמובן שגם שם נפקדו שמות הנשים, הוא עדיין לא מצא אישה שיכולה לקבל פרס. הוא מצא אישה ובעלה, כן, אבל עדיין רוב הזוכים הם שם גברים ולא מצאו עוד אישה, אישה שתעמוד בזכות עצמה. אז כן, לא שאנחנו חושבים באמת שאין נשים שיכולות לקבל את הפרס. צריך, אני תכננתי באמת, כשישבתי וחשבתי מה אני רוצה שיצא מהכנס הזה, גם חשבתי שאני רוצה לצאת בקריאה דווקא לשר החינוך, כן? כי בסופו של דבר הכל עניין של חינוך. אם אנחנו לא נחנך את הדור הבא, את הילדות, את הנערות, למצוינות גם בספורט, בדיוק כמו שאנחנו קוראים להם להצטיין במתמטיקה או באנגלית, אם אנחנו לא נלמד אותן ונשבור את התדמית הזאת שזה גברי להתאמן, שזה גברי לעשות ספורט, שיש ענפי ספורט גבריים, אז כמובן שאנחנו לא נקדם נשים גם בתחום הזה. אז מפה אני יוצאת בקריאה גם לשר החינוך לשנות את הדברים האלה, לקרוא למצוינות בספורט. יחד, אני חושבת שאליו צריכים להצטרף גם שר האוצר, נדמה לי שעכשיו הוא אמון על תיק הטוטו, שגם שם חסרה בחקיקה נציגות של נשים, שמשם גם אתם יודעים התקצובים שיוצאים לספורט,
ולשרה לשוויון חברתי ולשרת הספורט, שכולם ישבו ביחד, יחשבו ביחד, יתקצבו ביחד, ישנו סדר עדיפויות ויקראו לנשים לבוא ולהשתתף ולקחת חלק ולהוביל בתחום הזה. אני באמת לא חושבת, כשאנחנו מדברים על שוויון, אני באמת לא חושבת שאני קוראת פה לנשים להיות שוות במסת שריר לגבר, כן? זו לא הכוונה. גם לא לשבור איתו את אותם שיאים. גם בן מיטלמן עשה על זה תוכנית, הוא יושב היום בפאנל. אנחנו לא רצינו להגיד שאנחנו שוות באותו כוח, באותה משמעות פיזית. אנחנו רוצות להגיד שאנחנו רוצות שוויון הזדמנויות. אנחנו רוצות שיתנו לנו את הכוח להחליט, את הכוח לבחור, את הכוח להצטיין. אנחנו מדברים היום על הכוח להצטיין בספורט, וכמובן שאנחנו קוראים להצטיינות בכל התחומים האפשריים. אז היום מפה אני קוראת לכל מקבלי ההחלטות, לכל הגורמים שקשורים ומעוניינים בקידום אג'נדה של נשים, נשים מובילות, לשנות את החשיבה, לעשות חישוב מסלול מחדש, ולקרוא לנשים לבוא ולהוביל ולהצטיין, שיהיו לנו הרבה ירדנים ג'רבים, והרבה ורד בוסקילות, והרבה נשים כאלה שיהיו מודל, אני גם לא שכחתי את המנחות, כן? גם הרבה שרון פרי, וגם הרבה מירי נבו, שזה לא, אני אצטרך לחשוב, אוי, איזה אישה היא בספורט, ורגע, אין, אפשר לספור אותם על כף היד, וגם אז הן נחשבות עומדות על הקווים. לא, אנחנו רוצים שיהיה להם מעמד משלהן, שתהיה להם דעה משלהן, והם יוכלו להוביל את התחום הזה, וגם אתן בתפקידכן, כשאתם נמצאות בתקשורת, תדעו משם להשפיע, תדעו משם לחנך, תדעו משם להוביל, ותדעו משם לקרוא, לשנות, לשנות את החברה שלנו, כי בסופו של דבר זה טובת כולנו. בהצלחה, ותיהנו היום מהכנס. אני רואה את שמעון מצביע, אבל אני לא המנחה פה, יש פה מנחה, היא קובעת את סדר היום. אנחנו... שמעון, הכנס הזה הוא לא על האשמות, הוא כדי לקבל השראה, ואנחנו נגיע גם לדברים שאתה מציין, אבל עכשיו אני שמחה להזמין את מי שעומדת גם מאחורי הכנס הזה, לילה חייבי מנחם, יושבת ראש אגודת הסטודנטיות והסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה, מזה כשנה וחצי, היא גם סטודנטית ללימודי מינל ומדיניות ציבורית, פעילה חברתית ופעילת שלום. היא הקימה, למי שלא יודעת, ונראה לי שכולם כאן מעודכנות, היא הקימה את קבוצת הכדורשת הראשונה בעולם של אגודת הסטודנטים, ביחד עם מחלקת הספורט של האוניברסיטה, ונראה לי שכדאי שניתן לה את זכות הדיבור. טוב, בוקר טוב. אז לפני שאני אתחיל, אני חייבת להודות ככה לכולכם על נוכחות מרשימה בבוקר זה. עזבתם את היום עבודה, את השגרה, והחלטתם להתכנס לכאן, לכנס שלנו, נשים מנהיגות בספורט, בקמפוס, בחסות אגודת הסטודנטיות והסטודנטים וארגון נעמת. ואני רוצה בעיקר לברך כאן את הנשים הנפלאות שיושבות בקהל, וככה לומר לכן, כל אישה שרואה את עצמה כמנהיגה וכמובילה בחברה שלנו, לא רק בספורט, אני מאחלת לה שהיא תיקח חזון, מעוף